שלום לכולם, כאן אופק מחברת פרומיקס, ובמדריך הממוקד הזה אני אלמד אתכם שלב אחרי שלב איך ניתן להעלות תכני מציאות מדומה ורבודה ב-360 לפורטל התוכן של קלאס VR על מנת להשתמש בהם כחלק מהשיעורים שלכם. מעבר למאגרי התוכן בפורטל שכוללים אלפי תכנים וחוויות במציאות מדומה ורבודה, יש לנו גם אפשרות להעלות תכנים שאנחנו מוצאים ברשת ולהשתמש בהם בנוסף למאגרים הקיימים. חשוב לציין, סרטונים ותמונות שאנחנו מצלמים עם הטלפון או מוצאים ברשת, ברוב הפעמים לא יענו על ההגדרה של 360 והם לא מותאמים לטכנולוגיה. אז איך ניתן לשים לב להבדל בין מדיה רגילה למדיית 360 שמותאמת למציאות מדומה? ניגע בזה ממש בעוד רגע. אז איך עושים את זה? יש לנו שתי ספריות שאליהן אנחנו יכולים להעלות תכנים מהרשת. הספרייה הראשונה היא הענן שלי, שנמצאת מתחת לפלייליסטים שלי. הספרייה הזו, בדומה לספריית הפלייליסטים שלי, היא ספרייה אישית שרק אנחנו חשופים אליה ואף אחד לא יכול לצפות בה חוץ מאיתנו. הספרייה השנייה היא הענן המשותף, שנמצא מתחת לרשימות המדיה המשותפות של הארגון אליו אני משוייך. בדומה לרשימות המדיה המשותפות, הספרייה הזו היא ספרייה שמשותפת לכל האנשים שמשוייכים לארגון שלי ולכולם יש גישה לספרייה הזו ולתכנים שבה. בכדי להעלות תכנים לפורטל, קודם כל נצטרך למצוא כאלה באינטרנט. נחפש בגוגל או בכל מנוע חיפוש אחר תמונות או סרטוני 360 באנגלית בכדי לקבל הכי הרבה תוצאות. כעת יופיעו לנו לא מעט מאגרי מידע בהם נוכל לעיין. לצורך הדוגמה אני אכנס לתוצאה הראשונה וכעת מוצגות בפניי המון תמונות שעונות להגדרה של 360. זוכרים שדיברנו על ההבדלים בין מדיה רגילה למדיית 360? כאן נוכל לשים לב להבדל. התמונה השמאלית הינה תמונה רגילה, ולא ניתן יהיה להשתמש בה על מנת לקבל את חוויית ה-360 שאנחנו מחפשים. לעומת זאת, התמונה האמצעית היא תמונה שמותאמת ל-360. שמים לב להבדל? קודם כל התמונה הזו רחבה ומלבנית יותר. שנית, התמונה הזו נראית ממש כאילו מתחו אותה. זה מכיוון שהיא מכילה פרטים מכל זווית אפשרית, 360 מעלות, ולכן תיראה מעוותת בתצוגה רגילה על מחשבים או טלפונים. במקרה שלנו, נוריד את התמונה עליה דיברנו ונחזור לספריית הענן שלי בפורטל התוכן של קלאס VR. מכאן, נלחץ על כפתור העלה ונבחר את התמונה שהרגע הורדנו מתוך תיקיית ההורדות במחשב. מעולה. העלינו את התמונה לספרייה. כעת נוכל לשנות את השם של התמונה בלחיצה עליה עם המקש הימני של העכבר. באופן דומה לחיפוש תמונות 360, ניתן גם למצוא סרטוני 360 באינטרנט. ההבדלים בין סרטון רגיל לסרטון 360 זהים לאלו שציינו לגבי התמונות. חשוב לוודא שהסרטון שאתם מורידים אינו ארוך מ3 דקות, כדי למנוע הורדה של קובץ גדול מדי שעלול להיות כבד להרצה. מה לגבי דגמים תלת-ממדיים? תזכורת קטנה, דגמים תלת-ממדיים הם הדגמים שאנחנו משתמשים בקוביית המציאות הרבודה על מנת לצפות בהם בצורה הטובה ביותר. נוכל להיכנס לאתר שנקרא Sketchfab, בו ניתן למצוא מאגרים של דגמים תלת-ממדיים. תחילה, כדי לגשת למאגרי המודלים התלת-ממדיים ולהוריד אותם, יש לוודא שאתם רשומים לאתר. ההרשמה חינמית לחלוטין ולוקחת כ2 דקות בלבד. לחצו על כפתור ה-Sign Up בפינה הימנית העליונה של המסך, בחרו שם משתמש, כתובת מייל וסיסמה, ואשרו את תנאי השימוש. שימו לב, ניתן גם להתחבר באמצעות חשבון גוגל או פייסבוק. אני אישית ממליץ על התחברות דרך גוגל, מאחר וזו אופציה מהירה ופשוטה יותר. אבל הבחירה בידכם. לאחר שנרשמנו והתחברנו עם פרטי המשתמש שלנו לאתר, נלחץ על Explore, Downloadable, ונעיין בדגמים עד שנמצא את הדגם אותו נרצה להעלות לפורטל התוכן. במקרה שלנו, נבחר את הטורנדו, נלחץ על כפתור ההורדה בצידו הימני העליון של הדגם, ונלחץ על Download כקובץ GLB. בדיוק באותה דרך בה העלינו את התמונה, נחזור לפורטל התוכן ונעלה גם את קובץ ה-GLB. לאחר העלאה ולמען הסדר, נלחץ עליו קליק ימני ונשנה לו את השם לבחירתנו. כעת נוכל להשתמש בחומרים שהעלינו לפורטל כחלק בלתי נפרד משאר החוויות והתכנים שנמצאים במאגרי הפורטל. נוכל להוסיף אותם לרשימות ההשמעה ולהשתמש בהם במהלך השיעורים שלנו. תודה רבה שצפיתם במדריך. אנחנו בפרומיקס מזמינים אתכם להצטרף לתוכניות ההשתלמות שלנו לצוותי הוראה ותלמידים ולגלות כיצד ניתן לשלב את הכוח של טכנולוגיית מציאות מדומה, רבודה ובינה מלאכותית כדי להפוך את הלמידה לחוויה בלתי נשכחת. התוכניות שלנו מאושרות בגפן ונבנו במיוחד כדי להעניק כלים מעשיים, יצירתיים ופורצי דרך. לתיאום הצגת התכנים והטכנולוגיה צרו איתנו קשר ונשמח לעמוד לרשותכם.